הדקו חגורות, גולה גולה לטורקיה. אז קודם לכל, דוח מצב רפואי עד כמה שניתן. ממה סובל ארדואן בין ה-69 עד כדי התמוטטות בראיון טלוויזיה? דוקטור גליה לינדנשטראוס, חוקרת בכירה במכון למחקרי ביטחון לאומי, ה-INSS, באוניברסיטת תל אביב. ארדואן כבר, אנחנו יודעים, מ-2011 שהיה לו סרטן במעי הגס, אז כמובן יש חשש או דאגה שזה אולי חזר. הוא עצמו טען שזה היה פשוט וירוס בטן. צריך להגיד שבאמת מאז שהייתה אותו התקרית מול המצלמות, הוא כן נעם באספות גדולות ובסך הכל נראה מתפקד כרגיל. דוקטור נמרוד גורן הוא נשיא מכון מתווים, המכון הישראלי למדיניות חוץ אזורית. אתה אומר לנו שעדיין יש עמימות מסוימת ביחס למצבו של ארדואן. טוב, לא מפתיע, אנחנו יודעים איך טורקיה מתנהלת תחתיו. לא מגלים את הכל, וכבר כמה שנים יש סימני שאלה על מצבו הבריאותי של ארדואן, אבל רואים מה קורה בשטח, ובשטח ארדואן חזר, כינס עצרת המונים גדולה, נעם בפאתוס, וכנראה קשיר לבחירות. דוקטור חי איתן כהן ירוז'ק, מרכז משה דיין באוניברסיטת תל אביב ומכון ירושלים לאסטרטגיה ולביטחון, תן לנו את הזווית שלך על מחלות הנשיא הטורקי. תראה, מה שאני מבין כאן, שזה לא פעם ראשונה שארדואן כאלה חווה התמוטטויות. למיטב ידיעתי, ככה לפחות מדווחים ברשתות החברתיות הטורקיות, הוא סובל מאיזשהו מחלת מעיים. ככה אני מבין שמדי פעם הוא עובר כל מיני ניתוחים שונים, ולאחר מכן נכנס לתקופה של החלמה, ולכן הוא מרשה לעצמו להיעלם מהרדאר כמה ימים טובים. אבל בעקבות העובדה שכעת אנחנו נמצאים בעונת הבחירות, הוא לא יוכל לעשות זאת עכשיו. הוא חייב להיות מול המצלמות כל הזמן, ומה שנקרא, ראינו אותו במהלך הרעיון, שכנראה לא חש בטוב ובאמצע הרעיון עזב. אבל רק אחרי 3 ימים, עוד הפעם רואים אותו במרכז העיר איזמיר, נועם לעבר עשרות אלפי אנשים, נפגש עם נשיא אזרבייג'אן אילהם אליאב, ומה שנקרא מתפקד כהלכה, הארדואן שאנחנו מכירים. לכן אני מציע שלא להתרגש יותר מדי בעקבות ההידרדרות במצב הבריאותו. אני חושב שהוא יהיה איתנו עוד שנים רבות, כמובן, אני לא יודע מה יקרה מחר, כן, אבל ההתרשמות שלי, יש לו עליות ומורדות, וכעת הוא ממשיך לשגרה, ואני מוכרח לציין שהוא חזר לשגרה יותר מהר ממה שציפיתי. ולא רק הבריאות מטרידה אותו, אלא גם הסקרים, אם מסתכלים עליהם שם בטורקיה, אפשר לראות שארדואן לא בדרך בטוחה מאוד לקדנציה נוספת, דוקטור גליה לינדנשטראוס. אז הסקרים של הגורמים היותר אופוזיציונים, אז אנחנו רואים שמועמד האופוזיציה קלינצ'דאורלו מוביל, הסקרים של גורמים תומכים בארדואן אומרים משהו אחר, אבל רוב הסקרים שאנחנו חושבים שהם קצת יותר מהימנים, אומרים שבאמת מועמד האופוזיציה מוביל, אבל כדי להיבחר בנשיאות צריך יותר מ-50% מהקולות, זה כנראה לפי הסקרים שוב לא הולך לקרות, לא ארדואן ולא מועמד האופוזיציה הולכים לקבל 50%, אז כנראה הולכים לסבב שני, הבחירות, הסיבוב הראשון יהיה ב-14 במאי, הסיבוב השני יהיה ב-28 במאי, זה ככה אם אנחנו מסתכלים על פוליטיקה נורמלית, השאלה באמת אם ארדואן במקרה של הפסד יקבל בכלל הפסד, נראה שהוא ככה קצת מכין את הקרקע לזה שהוא לא יקבל הפסד, הוא מתחיל להגיד שגורמים זרים בוחשים בפוליטיקה הטורקית, וזה לא באמת הצבעה אותנטית, אז צריך גם להתכונן לתרחיש שבעצם יהיה לנו משהו אחד יקרה בבחירות, וארדואן לא יקבל את זה, ונלך לאיזה חוסר יציבות פנימית מסוימת. טוב, אנחנו נגיע לעניין הזה בדיוק בהמשך, אבל תופתעו אולי לגלות שעל פי רוב הבחירות בהן ניצח ארדואן בשני העשורים האחרונים, היו תקינות לחלוטין. דוקטור נמרוד גורן, אתה אומר שזה פשוט כי ארדואן זוכה לאהדה רבה בטורקיה, ולכן הוא נמצא בשלטון זמן כל כך רב וגדול, כלומר, בחירות נקיות, למרות ניחוח הדיקטטורה שעולה באפנו למשמע שמו. קודם כל אנחנו רואים 20 שנה שארדואן מנצח בבחירות, והוא לא מנצח כי סופרים לא נכון, הוא מנצח כי יש המון בציבור הטורקי שאוהבים ותומכים בו, למרות שיש הרבה, ואולי יותר כבר, שלא חשים כך. תואר הבחירות בטורקיה בדרך כלל לא היה בספק. הספק הוא לגבי כל המערכת שמסביב. עד כמה יש פה באמת מערכת שהיא שוויונית במצב שבו התקשורת נשלטת על ידי ארדואן, ויש מגבלות כאלה ואחרות בפוזיציה. יום הבחירות עצמו, אני חושב שלפחות עד עכשיו, אפשר היה לסמוך על התוצאות שהן בהחלט משקפות את מה שהבוחרים הצביעו.
וזה גם מה שאתה חושב, דוקטור חי טאנין רוז'ק? אני ממש לא מטיל ספק בלגיטימציה של הבחירות, במיוחד במרכזי הערים כגון איסטנבול, אנקרה, איזמיר, אני יכול להגיד לך שזה רמה בינלאומית. למשל, אם אתה יכול כמובן להשוות את הבחירות ההן עם הבחירות בתל אביב, בפריז, בלונדון, זה ממש רמה בינלאומית. אבל אני מטיל ספק בהתנהלות בדרום מזרח טורקיה. ההוכחה לכך שיש לי פה סימני שאלה, שבוע שעבר בהוראת שר הפנים הטורקי, כוחות המשטרה התחילו לבצע מעצרים מנהליים. יותר מ-100 עיתונאים קורדים נלקחו תחת מעצר מנהלי, אז אתה יכול בעצם לשאול את השאלה למה. אז ככל הנראה, העיתונאים האלה הוכנסו כרגע לבית המעצר עד סוף הבחירות, כדי שהם לא יסקרו את מה שמתרחש. אז שוב, גם אם זה נשמע תמוה וקשה להפנים, מרבית המומחים, אוזניכם השומעות, סבורים שהבחירות בטורקיה היו נקיות משחיתות, על אף הכוח הרב של ארדואן. ועדיין, כעת, כשהוא במצוקה בסקרים, צריך להזכיר, יש לו השפעה על ועדת הבחירות, דוקטור גליה לינדנשטראוס. ועדת הבחירות היא לגמרי נתונה למרותו של ארדואן, מה שארדואן יגיד לוועדת הבחירות, זה מה שהיא תעשה. צריך אבל לסייג ולהגיד שלטורקיה יש היסטוריה של בחירות נקיות, כלומר בחירות של באמת לא היה איזה זיופים בקנה מידה מאוד גדולים, ולכן אם ארדואן באמת יתערב בצורה חמורה בספירת הקולות, אז זה יהיה תקדים, זה הוא בעצם, זה פעם ראשונה שארדואן יזכה בשלטון בצורה לגמרי לא ישרה. עד עכשיו רק היה אמצעי התקשורת היו איתו, השופטים היו איתו, ועדת הבחירות הייתה איתו, אבל אם הוא באמת יגרום לזה לספירה כוזבת, אז זה יהיה תקדים בהיסטוריה של טורקיה כמדינה דמוקרטית. טוב, אני מודה שזה קצת מצחיק שהשופטים, התקשורת וועדת הבחירות היו איתו, ועדיין הוא ניצח ביושר, אבל שוב, אתם שמים לב, זה מה שאומרים המומחים. השאלה עכשיו היא באמת, מהי הסיבה העיקרית למצוקה בסקרים של ארדואן? למשל, רעידת האדמה. ארדואן הבטיח סיוע לאזרחים שנפגעו, אבל בינתיים דאג בעיקר למיליה שלו. נכון, דוקטור לינדנשטראוס? אז טורקיה כמובן עדיין היא מתאוששת מהנזקים הכבדים של רעידת אדמה, אנחנו מדברים על יותר מ-50,000 מתים, אנחנו מדברים על 1.5 מיליון חסרי בית, כלומר אנשים שעדיין עכשיו, כשאנחנו מדברים, חיים באוהלים. ארדואן הבטיח שתוך שנה יבנו להם בתים, אבל צריך באמת לראות שההבטחה תתממש. אנחנו יודעים קצת שארדואן יותר עוזר לאזורים שבהם המפלגה שלו פופולרית, מאשר אזורים שבמפלגה שלו פחות פופולרית. אנחנו גם יודעים שהרבה אנשים נמצאים מחוץ לה, אזור שנפגע מרעידת אדמה, ובעצם לא יוכלו להצביע בבחירות, כי לא נרשמו בזמן באזור אחר. דוקטור נמרוד גורן, האזור הנפגע ברעידת האדמה הוא אזור מזוהה עם ארדואן, או שדווקא נגדו? זה אזור מאוד פריפריאלי, זה אזור שנמצא ממש קרוב שם לגבול הסורי, ויש בו גם אוכלוסיית פליטים מאוד גדולה, וגם אוכלוסייה קורדית, ויש שם באמת מגוון של אוכלוסיות שרחוקות מוקדים העירוניים והפוליטיים הטורקים, אבל כולם בטורקיה מכירים שם אנשים שהיו ונפגעו, גם מי שגר באיסטנבול, גם מי שגר באנקרה, לכולם יש משפחה, לכולם יש חברים, והפגיעה היא באמת, היא לא פוסחת על אף אחד, ועבור הרבה אנשים היא אינדיקציה שהשלטון הזה צריך להתחלף, ושהייתה רעידת אדמה גדולה בטורקיה בשנת 99, שגם גבתה נזק עצום, ונראה שאיכשהו לא נלמד הלקח, לא הוקפדו על הסטנדרטים בבנייה ועל הבטיחות, היו כל המכרזים שסודרו כך או אחרת. כלומר, זה יצר הרבה תרעומת כנגד השלטון, ואני חושב שזה מייצר, גם אם זה לא הגורם שמשפיע על הבחירות, הוא בהחלט נותן פה איזשהו רוח גבית למומנטום שצריך שינוי, והדבר הזה כרגע מתורגם לפחות לפי הסקרים לסיכוי אמיתי לתוצאה שתהיה שונה מבעבר בבחירות הקרובות. דוקטור אין רוז'ק, זה לא רק ההקפדה על הבנייה והתהליכים הבירוקרטיים, אלא היה גם מס שאמור היה למנוע בדיוק את העניין הזה של רעידת האדמה, אבל זה הלך למקומות אחרים. ארדואן גבה מיסים תחת התיוג רעידת אדמה, בדיוק עבור התסריט הזה, אם וכאשר יהיה פה איזשהו צורך כדי לשקם, אז מהקופה הזאת היו צריכים בעצם לממן את כל ההוצאות. הסתבר שארדואן השתמש בכל המענקים האלה, כל המיסים האלה, לטובת הפרויקטים התשתית שלו, כגון בניית רכבות תחתית, גשר למיניהם, מסגדים וכו' וכו'. אז מה אנחנו מבינים פה? אנחנו מבינים שעכשיו העם הטורקי מתחיל לשאול שאלות,
ובעקבות השינויים הדרסטיים האלה, שאנשים בעצם הופכים להיות עניים יותר, שהם לא יכולים להתפרנס, רעידת אדמה, כל אחד איבד חברים או חברי משפחתו, ומה אנחנו מבינים פה? אז זה התחיל לגעת בכולם, ואז לכן לפעם ראשונה הרוחות התחילו לישוב לטובת האופוזיציה הטורקית. ולמרות העדה שארדואן מקבל מהציבור הטורקי, אתם יודעים, אלה שתמכו בו בעשורים האחרונים, ואני לא מביא כרגע בחשבון את מה ששמענו על ההידרדרות בעדה הזאת, אבל אחד העניינים הבולטים זו גזרת הכלכלה. דווקא שם, דווקא מה שהיה שם הדבר מבחינתו כל השנים, דווקא כאן הוא מתרסק. היום דולר אחד שווה יותר מ-19 לירות טורקיות. כשארדואן עלה לשלטון, אני זוכר, דולר אחד היה שווה ל-1.5 לירות. אוקיי, אז אנחנו בעצם יכולים לקלוט את השחיקה בכוח הקנייה של האזרחים הטורקים. האזרחים הטורקים כיום לא כל כך יכולים להרשות לעצמם לעזוב את הגבולות של טורקיה. הפיחות בעצם מרגישים את זה בכל מקום. גם כנ"ל, למרות העובדה, גם כנ"ל לאינפלציה, למרות העובדה שאנחנו מדברים היום לפי המספרים הרשמיים, אינפלציה כ-50% לפי מכוני מחקר עצמאיים בטורקיה, זה גם עבר את הרף של 100%, של אם אני לא טועה זה הגיע לרמה של 115%. זה דבר עצום. אז לכן ברגע שהאזרח הטורקי הפשוט כבר לא יכול לקנות בשר, אלא הוא רק יכול לאכול מאכלים מסורתיים שנעשו מתפוחי אדמה, בצל וכל מיני מאכלים מסוג זה, אז אנשים מתחילים לשאול שאלות, למה אני חי ככה? ואז הפתרון של ארדואן הוא פשוט כלכלת בחירות, נכון, דוקטור לינדן שטראוס? אנחנו יודעים שאת כל הציבור הטורקי, לא משנה, זקנים, צעירים, מטריד מאוד המצב הכלכלי, האינפלציה הגואה והרגשה שבזה ארדואן לא מצליח לטפל כמו שצריך. ארדואן שם פלסטרים, נותן כל מיני דברים פופוליסטיים, אני עכשיו בדיוק חודש לבחירות, אמר הגז הטבעי הוא בחינם למשל, אמר, או נותן אנשים לצאת לפנסיה מוקדמת ומפצה. אבל המצב הכלכלי מאוד מאוד מטריד את הציבור הטורקי, ועל זה עד היום ארדואן תמיד רץ על הטיקט שהוא טוב בכלכלה, ושהוא גורם לצמיחה טובה בטורקיה, אם הפעם, אם הוא ינצח, זה יהיה למרות הכלכלה, ולא בזכות הכלכלה. טוב, אז איפה כל זה פוגש אותנו? כלומר, את ישראל, הרי נדמה שאנחנו וטורקיה בירח דבש מסוים כרגע, דוקטור נמרוד גורן. כרגע המצב בין שתי המדינות הוא טוב, ובאמת היו כל כך הרבה עלויות וירידות ב-20 שנה האלה. בראשיתנו ארדואן הגיע לירושלים ונפגש עם שרון, וביקר ביד ושם, זה אחרי ההתנתקות ב-2005, ואחר כך אחרי המשל באמת התהפך, והיו ניסיונות פיוס וכישלונות וחימום והתקררות. בסופו של דבר יש את הממד הפרסונלי, ואנחנו רואים את הסגנון של ארדואן שנוטה הרבה לאימותים והתלהמות וביקורת נוקבת כלפי יריביו, ובסוף יש כאן יחסים בין מדינות שהולכים אחורה משנת 49, ומעולם לא נותקו, ויש להם מרכיבים רבים ומגוונים, ובאיזשהו שלב עכשיו בהנהגות בשתי המדינות, גם דרך אגב בארץ, שלפיד ובנט עלו לשלטון, הם אלה שנרמלו את היחסים עם טורקיה, זה לא היה כל כך באג'נדה שלהם, הם לא כל כך האמינו לארדואן, היה תהליך מאוד ארוך, שהנשיא הרצוג מילא בו תפקיד מרכזי, של בניית האמון, של לראות שהצדים רציניים, לצקת תוכן ושיתופי פעולה חדשים, ובסוף התהליך הזה של הפיוס הושלם, ואפילו שרד את חילופי השלטון בארץ, ואת כל המתיחויות שקורות כרגע, וזה ממשיך, אני חושב שזו נקודה טובה, היא לא קשורה ישירות לבחירות, אבל היא כן הייתה חלק מניסיון אזורי רחב יותר, של ארדואן לשקם וחזרה יחסים, זה קורה ממש עכשיו עם מצרים, שהמתיחות גם של 10 שנים מאוד עמוקה, זה קרה עם איחוד האמירויות, אפילו עם יוון נשמעים לאחרונה, קולות קצת יותר מפויסים אחרי רעידת האדמה. טורקיה מנסה למצוא את דרכה חזרה לאזור שהוא משתנה ולא להיות מודרת ממנו. והרחוב הטורקי, דוקטור לינדן שטראוס, אנחנו בכלל מעניינים אותו? ישראל היא לא נושא גדול במערכת הבחירות, ובהחלט ישראל הגיבה בצורה מאוד מאוד ראויה למה שהתרחש ברעידת האדמה, ושלחה גם מהר וגם משלחת חילוץ משמעותית. מבחינת, באופן כללי, התפיסה של ישראל ברחוב הטורקי, אז הדעה היא מאוד שלילית.
עוינות נגד ישראל. זה לא רק בקרב תומכי ארדואן שיש עוינות לישראל, אלא גם בקרב תומכי גורמי האופוזיציה. זה די מאחד, הייתי אומרת, את הציבור הטורקי, וגם מנהיג המתמודד של האופוזיציה, קילישטרולו, גם התבטא בעבר באופן מאוד שלילי כלפי ישראל, כולל בזמן האחרון שנעצרה איזה תיירת טורקית בהר הבית. הוא ישר אמר שצריך לעשות מזה רעש. מה שכן, אחרי שאם באמת יחול שינוי בבחירות, אז אנחנו צופים שלגבי מדיניות החוץ, יהיה איזשהו יותר פתיחה של המרחב הציבורי, יותר קולות בעד ונגד, למשל יחסים עם ישראל, שאנשים שהם בעד יחסים עם ישראל לא יתביישו להגיד את זה בכל, אז אנחנו צופים איזה פתיחה של ככה ספירה ציבורית, ולמדיניות חוץ אולי יותר רציונלית, ואנחנו גם רואים כבר ניצנים לזה, בעצם כל ההתקרבות לישראל היא חלק מהתקרבות כללית של טורקיה למדינות האזור, אם זה לאיחוד האמירויות, לערב הסעודית, למצרים, אפילו לסוריה, וזה בעצם משהו שהאופוזיציה מאוד תמכה, ואפילו האופוזיציה דחפה לפני ארדואן, וארדואן הלך בעקבות האופוזיציה, אז ככה שהעניין הזה של מדיניות חוץ קצת יותר פחות אגרסיבית, זה משהו שאם ארדואן ייבחר, או אם האופוזיציה תיבחר, אני חושבת שזה ימשיך, כל עוד לא יהיה כמובן איזה קטסטרופה ביטחונית בישראל. ומה עם רצונו של ארדואן להיות אבי האומה המוסלמית, האיש שמנהיג את כל המדינות המוסלמיות ואף את הערביות כמושיע ופודה, דוקטור נמרוד גורן? כן, הדברים האלה כבר, אני חושב, כמה שנים לא רלוונטיים. ראינו את השיא של זה כשפרץ האביב הערבי, והאסלאם הפוליטי פתאום הפך למצליח יותר, גם במצרים, גם בתוניסיה, וארדואן ביקר באותן מדינות והתקבל באהבה ועדה רבה, זה גם אחרי היה עימות עם שמעון פרס, בדבוס, בכלל היה שם איזו הילה מאוד גדולה סביבו. הדברים האלה השתנו, וטורקיה באמת ממדינה ששאפה למלא תפקיד מאוד מרכזי באזור, כמה שנים לאחר מכן הייתה במקום שכמעט עם כל שכנותיה הייתה מצויה בסכסוכים. ואת זה הם פנו לשנות, עם האיחוד האירופי זה לא פורמלית נגמר, אבל טורקיה עדיין רשמית מועמדת להצטרפות לחברות, לאיחוד האירופי, אבל זה לא מתקדם וזה לא יקרה, יש הרבה ביקורת באיחוד כלפי ארדואן ומדיניות הפנים שלו, למרות שעדיין היחסים קיימים ויש להם רבדים שונים, אז טורקיה לא נמצאת במצב הכי טוב שלה בתחום מדיניות החוץ, אבל בהחלט היא עשתה כמה צעדים בתקופה האחרונה ששיפרו לטובה, את מעמדה באזור, ואת היכול שלה לקדם את האינטרסים שלה בצורה שהיא יותר שיתופית ובנויה על דיפלומטיה ודיאלוג. דוקטור גליה לינדנשטראוס, אמרת קודם שהתקשורת איתו, וזה באמת מעניין, כי למשל, תאגיד השידור הטורקי, TRT, ידוע באיכויות שלו ברחבי העולם, מערך אירוויזיונים, עושה דברים מאוד מאוד טובים ויפים, גם הם שם, כמו יתר כלי התקשורת? אנחנו יודעים שבערך 90% מאמצעי התקשורת הם או ממש של הממשלה, כמו שאמרת, תיארת את TRT, שזה ממש ערוץ ממשלתי, או הם ערוצים בידי המקורבים של ארדואן. ואז יש כל מיני גוונים מסוימים בכל ערוץ, אבל בסך הכל אנחנו יודעים שהם לא ידברו נגד ארדואן, הם יחכו גם להחלטה מלמעלה מתי לפרסם את התוצאות הבחירות. ראינו כבר מין חזרה גנרלית כזאת בבחירות של לרשות העירייה ב-2019, כשמועמד האופוזיציה זה באיסטנבול ואנקרה, גם חיכו עד שהודיעו את זה, לא ישר הודיעו את זה, אז בסך הכל התקשורת זה, ארדואן השתלט מאוד בצורה טובה לאמצעי התקשורת במדינה מבחינתו, כמובן שיש גם אמצעי תקשורת שמגיעים מחוץ למדינה, וימינו אתה לא יכול רק לשלוט על הדברים בתוך המדינה, אלא יש דברים שמגיעים בחוץ, כמובן מה קורה ברשתות, ובמיוחד גולים טורקים, זה כבר פחות נתון לשליטתו, אבל מבחינת התקשורת הוא מגיע לבחירות במצב טוב, ותמיד רעיונות מפרגנים, רעיונות בתנאים שלו, ואותו רעיון שהוא לא הרגיש טוב, זה היה רעיון לגמרי של הערוצים שבסך הכל תומכים בו. טוב, אז זה יקרה ב-14 במאי, יום הבוחר הטורקי, ושוב, כמו מוקדם יותר במשדר, אז אנחנו שואלים מה יהיה. אם ארדואן יפסיד, או שאין מצב שבכלל יפרסמו תוצאות שבהן הוא מפסיד? זאת אומרת, מה, הוא יוציא את אנשיו לרחובות אם כן יפרסמו תוצאות שבהן הוא יפסיד? דוקטור ין רוז'ק. זה בעצם איזשהו אתגר בפני עצמו. זה אומר שייתכן מאוד שאנחנו עלולים לראות פה איזושהי החשכת התוצאות הבחירות במיוחד בדרום מזרח המדינה, זה דבר מאוד בעייתי. אז שאלת אותי האם ניתן לצפות לתפוסת ארדואן, בעקבות הדברים שאמרתי, אני מציע שנתייחס לזה במונחי כדורגל בצורה כזאת. אני חושב שארדואן מתחיל למשחק 1-0 מוביל.
אוקיי? בעקבות האווירה שנמצאת במזרח המדינה. אבל אם וכאשר במרכאות נראה פה כדורגל נפלאה של האופוזיציה הטורקית, אז אולי התוצאה תהיה 2-1, 3-1 או 3-2, אלוהים יודע. כן? אבל עצם העובדה שאנחנו מדברים על טורקיה, אני מציע שנהיה זהירים. אנחנו לא יכולים לספוד את ארדואן ממש בקלות. הבן אדם הפך למדינה, המפלגתו הפכה לחלק בלתי נפרד של מנגנוני המדינה, ואני לא חושב שהם ירצו לעזוב את נקודות הכוח כזה בהתנדבות. עד כאן 360 ביום, ההסקט היומי של גלי צהל. בכל יום 30 דקות של צלילה לתוך נושא אחד שמעסיק את כולנו מ-360 מעלות. אנחנו זמינים לכם ביישומון גלי צהל ובכל יישומוני ההסקטים המובילים.